שלום לכם, סטודנטים ביקשו לפתור את השאלה הזאת, שאלה מבחינה, מופיע פה למעלה, ממתי כוללת בעצם מסנן שמבוקר, שמבוסס על מגבר שרת. אז איך נפתור את השאלה הזאת? בואו נקרא את הנתונים הרכיבים כמובן, שמגבר שרת אידיאלי, ובואו נקרא את א', מצא את פונקציית התמסורת H של S של המערכת, כן, רואים את זה כאן. מה אנחנו נעשה? בואו נסתכל על הצומת שסימנתי פה בתור X, ובואו נרשום KCL, נרשום KCL בעבור הצומת הזאת X. אז מה אנחנו נקבל? הזרם דרך נגד R1 שנכנס, בואו נרשום אותו, זה זרם שנכנס לצומת, נרשום אותו בתור VS פחות VX, לחלק ל-R1. מה הזרמים שיוצאים מהצומת בצד שני? אז יש לנו את VX לחלק ל-R3 ועוד VX לחלק ל-Z2, זה של הקבל, אני אסביר את זה לרגע. אם נסתכל פה על הקבל, לפי בעצם כמו מתחי צומת, בצד הזה יש לנו VX ובצד שני יש 0 בגלל שיש קצר וירטואלי בין הרגליים של המגבר שרת. כמובן אנחנו מניחים פה תחום דינמי, זאת אומרת המוצא נמצא בתוך התחום הדינמי. אז זה השני, ויש לנו עוד זרם אחד, הזרם הנוסף שיש לנו כאן, ועוד VX פחות VOUT לחלק ל-Z1, זה של קבל C1, בואו נראה את זה. קבל C1, בצד אחד יש לנו פה את VX, ובצד שני מסביב יש לנו את VOUT. אז בעצם עשינו KCL בצומת הזה. מכאן אנחנו יכולים לסדר את זה, אני מזכיר שאנחנו רוצים למצוא את VS ואת VOUT ולחלק ביניהם, זה השאיפה שלנו, אז לכן את VX עצמו אנחנו נרצה להעלים אותו. אז נכתוב עוד משוואה אחת שהיא קשורה בנגד R2, מה אנחנו נוכל לכתוב שם? אם נסתכל על הנגד R2 נוכל לכתוב ש0 פחות VOUT לחלק לנגד R2 הוא צריך להיות שווה, זה בעצם הזרם בנגד R2, הוא צריך להיות שווה לזרם בנגד C2, והזרם בנגד C2 כמו שאמרנו זה VX לחלק ל-Z2. אז אם ככה זה נותן לנו את הקשר, וכאמור אנחנו בוא נפרש מכאן, נפרש את זה ל-VX כדי שנוכל להציב במשוואה שמעל. אז VX הוא שווה למינוס VOUT כפול Z2 לחלק ל-R2. יפה, אז את זה אנחנו יכולים עכשיו להציב במשוואה שלמעלה, אבל לפני שאנחנו נציב בואו טיפ-טיפה נסדר אותה. אז נקבל שיהיה לנו, אולי נתחיל, טוב נסדר את זה פה, VS לחלק ל-R, אני כותב R כי כל הנגדים אותו דבר, VS לחלק ל-R שווה ל-VX לחלק ל-R ועוד VX לחלק ל-R, זה R3, אבל אני כותב עוד פעם R, ועוד יש לנו VX לחלק ל-Z, גם פה ה-C אותו דבר אז אני משאיר אותו ככה, ועוד VX לחלק ל-Z פחות VOUT לחלק ל-Z. אז אם אנחנו מסדרים את כל זה, אנחנו, אני מזכיר גם אנחנו רוצים למצוא את, בסופו של דבר את, את VOUT, אבל קודם כל בוא נציב במקום ה-VX. אז מה אנחנו נקבל כאן? אני עובר לצד הזה. VS לחלק ל-R שווה, נקבל כאן שני VX חלקי R ועוד שני VX לחלק ל-Z פחות VOUT לחלק ל-Z. יפה, אז מה עכשיו? עכשיו אנחנו יכולים להציב את הביטוי פה, להציב אותו פנימה במקום VX. מה אנחנו נקבל? VS לחלק ל-R שווה ל-2 חלקי R כפול מינוס VOUT Z חלקי R, ועוד גם פה יש לנו 2 לחלק ל-Z כפול אותו דבר,
מינוס V-out Z לחלק ל-R מינוס V-out חלקי Z. אז פה אפשר קצת לצמצם, נגיד שנצמצם באדום כזה, זה מצטמצם לנו עם זה, ו-V-out יוצא החוצה, אז אנחנו נקבל ש-V-S לחלק ל-R שווה, יש לי V-out אחד בחוץ, ובפנים, מה נשאר לי כאן? שני Z לחלק ל-R בריבוע, היה לי פה מינוס, אז בואו נוציא את המינוס פה מחוץ לסוגריים, ועוד, V-out הוצאנו החוצה, אז פה יש לי 2 חלקי R, פה מינוס V-out יצא החוצה, אז ועוד 1 חלקי Z. יפה, אז אם אני עכשיו רוצה לעשות V-out חלקי V-S, או H, שהוא שווה לפי ההגדרה V-out חלקי V-S, הוא יהיה שווה ל... אז אני מעביר את ה-VS פה למטה, ובעצם מה אנחנו נקבל? נקבל שמי הולך לאן, זה נשאר כאן, זה הולך לנו למכנה, ונקבל 1 לחלק ל... אם אני מכפיל את ה-R הזה, אז נקבל פה 2 Z לחלק ל-R, בלי חזקת בריבוע כי הוא הוכפל ב-R שמצד שמאל, כן, ועוד 2 ועוד R חלקי Z. כאמור, את ה-R הזה שנמצא פה, אני הכפלתי אותו גם. אז זה, ומה עם המינוס? כן, יש פה גם מינוס. אז זה בעצם, זה בעצם, אנחנו מתקרבים פה לפונקציה תמסורת. עכשיו פה, מהשלב הזה, אנחנו יכולים להתקדם ולסדר את זה, להציב אולי את ה-Z'ים. אז נזכור שה-Z' שלנו הוא בעצם שווה 1 חלקי SC. אז נציב את זה, ונקבל ש-H שווה מינוס 1 לחלק ל... פה אנחנו נקבל 2 חלקי SRC, ועוד 2 ועוד SRC. אנחנו מציבים את ה-Z. אז התקדמנו עם הפונקציה תמסורת. עכשיו אנחנו לא רוצים שבמכנה יהיה לנו S'ים, אז מה אנחנו נעשה? נכפיל את הכל, נכפיל את זה ב-S, ב-SRC. נכפיל את זה ב-SRC, אז נקבל ש-H של S שווה, נכפיל למונה ומכנה, אז אנחנו נקבל מינוס SRC, האמת, לא הייתי צריך לכפיל ב-RC, רק ב-S אולי, לא חשוב, נכפיל את הכל ב-SRC, נחלק ל, אז פה נקבל 2 ועוד 2SRC ועוד S בריבוע, R בריבוע, C בריבוע. זה בעצם פונקציה תמסורת, אבל נסדר את זה קצת יותר קנוני, ונקבל את זה, זאת אומרת, נחלק הכל ב-R בריבוע, C בריבוע, אז נקבל מינוס, פה יישאר לנו 1 חלקי R, C, S, לחלק ל, זה יהפוך להיות כאן S בריבוע, האיבר האמצעי, נחלק אותו ב-R בריבוע, C בריבוע, אז נקבל ועוד 2 לחלק ל-R, C, S, ופה ועוד 2 לחלק ל-R בריבוע, C בריבוע. וקיבלנו בעצם פתרון קנוני, בואו נראה שלא טעיתי שזה דומה למה שיצא לי פעם. כן, נראה לי יצא לי ככה גם קודם. יופי, אז מצאנו את זה, כמובן שאפשר עכשיו להוציב מספרים. אז בואו נציב את המספרים ונראה מה יוצא. אז R בשאלה היה 2 קילו ו-C היה 1 מילי. אז 2 קילו כפול 1 מילי זה יוצא 2. אז יש לנו מינוס חצי S לחלק ל-S בריבוע ועוד 2 חלקי 2
נכון? כן, 2 חלקי 2 זה 1, אז זה s בריבוע ועוד s, ועוד 2 חלקי 4 ועוד חצי. כן, יצא טוב, בואו נראה במספרים, כנראה איפה כתבתי את זה, לא יודע. בסדר, כנראה שזה בסדר. אז אם ככה, מצאנו את הפונקציה תמסורת וענינו על השלב הראשון. כן, אם עכשיו אני רואה איפה כתבתי את זה, ויצא לי גם אותו דבר. יופי. עכשיו מה היה סעיף ב'? בואו נחזור רגע לקרוא אותו. סעיף ב'. מצא את תדר התעודה של המסנן, ואת הגבר המסנן בתדר התעודה. אוקיי, אז יש לנו את פונקציית התמסורת. נעשה פה קו. בגלל שזה סעיף ב', אולי נעבור לצבע כחול. בסעיף ב'. אז מה נקבל עכשיו? בואו נציב ש-S שווה ל-J אומגה. מה זה ייתן לנו? בואו נראה. אז H של אומגה שווה מינוס חצי כפול J אומגה לחלק ל-J אומגה בריבוע, אז זה מינוס אומגה בריבוע, ועוד J אומגה, ועוד חצי. ומה זה שווה? במונה נשאר עם מינוס חצי J אומגה, לחלק ל... לא רציתי להישאר ככה במונה. אני רוצה שלא יהיה לי את זה במונה. אז בואו נחלק את הכל ב-J אומגה. נוציא חצי, מינוס חצי, זה איזשהו קבוע שיוצא החוצה, ונחלק את הכל ב-J אומגה. אז למעלה נקבל 1. אם אני מחלק מינוס... מינוס אומגה בריבוע לחלק ל-J אומגה, פלוס J אומגה לחלק ל-J אומגה זה 1, פלוס 1 חלקי J 2 אומגה. יפה, אז מה יצא לנו פה? בואו ניקח עוד שורה, מינוס חצי, 1 לחלק ל... יש לנו פה את ה-1, ניקח אותו פה, ועוד. כאן אם אנחנו עושים אומגה ואומגה מצטמצם ו-J עולה למעלה ביחד במקום המינוס, אז אנחנו מקבלים שיש לנו כאן J אומגה מינוס, אני מעלה פה את ה-J גם, לחלק ל-2 אומגה. המינוס זה בגלל שאני מעביר את ה-J מלמעלה למטה. אז אם ככה ה-H של אומגה שווה למינוס חצי כפול 1 לחלק ל-1 פלוס J, ופה כתוב לי משהו, וזה הצורה שהכי כיף להגיע אליה. כתוב לי כאן אומגה פחות 1 חלקי 2 אומגה. עכשיו מה התנאי לתעודה במצב כזה? זה ממש קלאסי, אנחנו יודעים, צריכים לאפס את החלק המרוכב. אז מכאן התנאי לתעודה, אנחנו נקבל שאנחנו נדרוש שאומגה שווה ל-1 חלקי 2 אומגה. ואז זה יתאפס לנו, כלומר, יש לנו שאומגה בריבוע שווה לחצי, או אומגה שווה 1 חלקי שורש 2. זה אומגה רזוננס, זה התדר שלנו. אז נשאלנו מה יהיה תדר התעודה, זה תדר התעודה. ואם אנחנו נציב את תדר התעודה, כלומר H של אומגה רזוננס, H של אומגה רזוננס שווה למינוס חצי, כפול 1 לחלק ל-1 ועוד J כפול כמובן 0, כי זה היה התנאי, רצינו לאפס את זה. נדרוש, רצינו לדרוש, כן? נדרוש שזה שווה ל-0, זה מה שאמרנו פה. כלומר, האמפליטודה או התמסורת בתדר הרזוננס הוא כמובן יצא לנו חצי. אז זה גם כן תשובה לשאלה. בואו נראה עוד פעם שמה שאלו ושענינו. אז אנחנו רואים, מצא את תדר התעודה של המסנן, אמרנו, 1 חלקי שורש 2, ואת הגבר המסנן בתדר התעודה. אז הגבר המסנן הוא מינוס חצי. זה ההגבר. עכשיו, ג' מבקשים מאיתנו את רוחב הסרט של המסנן. אז איך נמצא את רוחב הסרט של המסנן? נזכר בתיאוריה, ובתיאוריה אמרנו ככה, שבעצם מתי מסנן מהצורה הזאת מביא אותנו לנקודות מחצית ההספק? התשובה היא
יש לנו נקודת מחצית ההספק היא כאשר התמסורת הולכת כמו, כן, אני לא אומר שווה, אבל אני מתעלם מהקבועים, הולכת כמו 1 פלוס J. כן? במצב הזה, אם יש לנו, אם זה הצורה של המסנן, ופה זה המצב של המסנן שלנו, כן? 1 פלוס J, צעד אחד אחורה. נניח שיש לנו איזשהו מסנן שמצליח להיות מתואר מהצורה הזאת. אם הוא מתואר מהצורה הזאת, אז ראינו שאם אתה תגיע למצב שה-X שווה 1 או מינוס 1, אז האמפליטודה יורדת ל-1 חלקי שורש 2, וזאת היא נקודת מחצית ההספק. לכן, בעבור מסנן כזה אנחנו דורשים ש-X יהיה שווה ל-1. במקרה שלנו, כן, במקרה שלנו, פה אני אשים קו כי זה כבר סעיף ג', אולי אני אעבור חזרה לירוק, במקרה שלנו, אנחנו נדרוש שאומגה, או סליחה, פה זה פלוס מינוס 1, אומגה מינוס 1 חלקי 2 אומגה שווה פלוס מינוס 1. כל אחד מהם ייתן לנו את אחד התדרים, הפלוס והמינוס. אז בואו נפתור את זה, בואו נפתור את המשוואה הזאת, אז זה כמובן מוביל אותנו למשוואה ריבועית. אם נכפיל פה ב-2 אומגה, ניקח בהתחלה את הפלוס, נכפיל פה ב-2 אומגה, אז אנחנו נקבל 2 אומגה בריבוע מינוס 1, פלוס 2 אומגה שווה ל-0, או 2 אומגה בריבוע פלוס 2 אומגה מינוס 1 שווה ל-0. זה נותן לנו שתי פתרונות, אומגה שווה 1, אומגה 2 שווה, אז נקליק את זה בתוך המחשבות של המשוואה הריבועית, או נפתור את זה בכל הדרכים שאנחנו מכירים, ויוצא 0 או מינוס 0.366, אם אני זוכר טוב, פה אני מקריא לכם מפתרון שפתרתי קודם, 1.366, אלה שני הפתרונות. אז את השלילי אנחנו נפסול ונגיד שזה אחד התדרים. עכשיו בוא ניקח את הסימן מינוס, כן, פה יש לנו כאן את הסימן מינוס לקחת, אז בוא ניקח את המשוואה הזאת עוד פעם, נגיד 2 אומגה בריבוע מינוס 1, הפעם במקום, לא סליחה, זה צריך להיות, שתי אומגה מתחלפים, זה צריך להיות פה, בוא נעשה את זה מסודר. הפעם ניקח את המינוס 1, אז יש לנו, אם פה זה מינוס 1, נקבל שיש לנו, ונכפיל בשתי אומגה, אז נקבל שתי אומגה בריבוע מינוס 1, כן? והמינוס הזה מוכפל בשתי אומגה ועובר לצד שני, אז הוא הופך להיות פלוס. לא, הוא היה קודם פלוס. מה עשינו? פה היה פלוס. טוב, לקחתי קודם את המינוס, זה בלבל אותי. כן, אני רואה שקודם לקחתי את המינוס ולא שמתי לב, כי כשעברתי את זה לצד שמאל, הוא נהיה פלוס. זה. אז קודם לקחתי את המינוס, עכשיו אני לוקח את הפלוס. אז אם אני לוקח את הפלוס, פה אני אקבל עכשיו מינוס 2 אומגה שווה ל-0. כלומר, המשוואה שלי הופכת להיות 2 אומגה בריבוע, מינוס 2 אומגה, מינוס 1 שווה ל-0. את זה אני פותר, והפעם אני אקבל שאומגה 1 שווה ואומגה 2 שווה. אומגה 1 שווה הפעם ל פלוס 0.366, והשני יוצא מינוס 1.366. כלומר, זה התדר השני. יוצא מזה שהרוחב סרט, אלה תדרי מחצית הספק, כן? אז רוחב הסרט שווה ל-1.366 פחות 0.366, וזה שווה ל-1 רדיאן לשנייה. שימו לב, עבדתי באומגה ולא ב-F, לכן זה לא בהרצים. אז מצאנו את הרוחב הסרט. כלומר, אם תרצו, זה התדר F cut-off או אומגה, אומגה cut-off high, וזה אומגה cut-off low. אז ביניהם יש לנו את רוחב הסרט. אז ענינו על הרוחב סרט, יצא לנו 1 רדיאן לשנייה. זה היה ג'. עכשיו ד'. מצא את גורם הטיב של המסנן.
כן, בואו נלך חזרה. גורם הטיב של המסנן. נשים כף, נעבור לכחול. מהו גורם הטיב של המסנן? אני מזכיר לכם, יש את זה נוסחה בדף נוסחאות, לימדנו את זה בשיעור, אני לא חוזר על זה עכשיו. Q שווה, זה גורם הטיב. גם נקרא גורם האיכות. אומגה 0 לחלק לרוחב הסרט. כמה יצא אומגה 0, אתם זוכרים? 1 חלקי שורש 2. כמה יצא רוחב הסרט? 1. אז מה יצאנו? 1 חלקי שורש 2. זה גם שווה פחות או יותר ל-0.707, וסיימנו. אבל, לא נסיים לפני שניקח את הפונקציית התמסורת, זאת שיצא לנו כאן, נכניס אותה למטלאב, נכתוב את הפקודה בודה, כמו שאתם יודעים, כן? בודה עם, עם סוגריים, ופה את הפולינום העליון, פסיק, ופה את הפולינום התחתון, הפולינום העליון יהיה מינוס חצי, הפולינום התחתון יהיה 1, פסיק 1, פסיק חצי, ונקבל גרף. אז באדיבות אחד המתרגלים, ישי, הנה הגרף. פשוט אין לי פה מטלאב, אז הוא עשה את זה, והוא דווקא עשה את זה ב, לא בלוגריתמי, כדי שאפשר יהיה לראות קצת יותר טוב. אז בואו נראה מה רואים. הנה באמת רואים את הנקודות. הנקודה הראשונה שרואים פה, רואים שאנחנו ב-0.707, וזה התדר שבו אנחנו מעבירים מקסימום. וכמה מעבירים? רואים את זה פה, זה ה-0.5, כאן רואים גם כן. כלומר, רואים את התמסורת שהיא אפס, זה ערך מוחלט, כן? אז זה, בגלל זה זה לא מינוס חצי. זה ערך מוחלט של העוצמה. ובנוסף, יש לנו את שני התדרים. אז פה אנחנו רואים את התדר העליון, ופה רואים את התדר התחתון, את שני התדרים שאנחנו רואים, וביניהם, כמובן, זה מפה לפה, זה רוחב הסרט. זה כמובן התדר המרכזי. נשאר לי רק להגיד לכם, בהצלחה. אני משתדל לענות למי ששואלים, אתם שואלים הרבה, ושיהיה לכם, אני לא מספיק את הכל, אבל מקווה שמה שאני מספיק זה טוב. להתראות.